כל עוד לא אמרו לבן אדם לא לצאת, הוא יכול לא לצאת. כשאמרת לא לצאת, הוא יחפש איך לצאת. וזה אחד ההסברים גם על נישואין. תראו זוג, בפרט בעולם שאין בו תורה, יכולים לחיות ביחד שנה, שנתיים, 10 שנים ביחד, חבר וחברה בתוך בית. 10 שנים גרו ביחד. מתחתנים, אחרי שנה מתגרשים. 10 שנים איתי, מה קרה? כל עוד לא היה התחייבות, לא היה כתובה, אני חייב לך. שיש חיוב, זה כבר... בשביל זה כתוב, גדול המצווה ועושה, מי שלא מצווה ועושה. מי שמצווה ועושה, יכולה צריך להיות הפוך. מי שלא מצווה ועושה, הוא יותר חשוב. לא ציוו אותי ואפילו אני עושה. לא! המצווה ועושה, יש לו הרבה הרבה יצר הרע לא לעשות. כי אמרו לי לעשות. אז נהיה קשה. אדם לא אוהב להרגיש חייב. אדם שזה אשתו, הוא מרגיש חייב לה, והוא לא רוצה להרגיש חייב. אישה, לפני החתונה, איך אומרים? אשת חייל מי ימצא? נכון? אשת חייל מי ימצא? מה שקשה למצוא. מצד שני, כתוב בתוך אותו פרק של אשת חייל, רבות בנות עשו חייל. תעלית, מי ימצא או רבות בנות? לא, כשהן בנות, לפני שהן מתחתנות שהן בנות, רבות עשו חייל. אבל האשת, ימצא. אחרי החתונה, תחפש אותה. אתה יודע שזה באמת? קדחת. חנו בבנות, חיים, אני, חבל לך על הזמן, זה אישה אני, תראה אותי במטבח, מה זה? בסדר, אנחנו נראה אותך אחר כך, נדבר. עוד הרב, אני לא יכולה איתו. הרב, אני לא יכולה איתו. אני נגמרת, אני אומרת לך, אני נגמרת, הוא גמר עליי. הוא השחית לי את הנפש, אני לא יכולה יותר. יפה, נפלא, יש את חיים נמצא. מצוין. אבל זה צריכים לדעת, רבותיי, שכל עוד אין משהו שמחייב אותי, זה כבר משהו אחר לגמרי, זה בסדר, אני יכול לעשות ולא לעשות, שחייבת אותי אני כבר בבעיה.